אנחנו מדברים על המצווה של מנחת העומר. מנחת העומר שהיו מביאים בזמן שבית המקדש היה קיים. מהי מנחת העומר? מה זה הדבר הזה? אז דיברנו שכשהיה בית המקדש היה קיים במוצאי החג הראשון של פסח. מוצאי החג הראשון של פסח, היום הראשון של חול המועד, היו קוצרים את השעורים. היו קוצרים שעורים והיו תוכנים אותם, עושים מהם סולת. היו מביאים אותם לבית, היו מביאים אותם לבית המקדש. בית המקדש, מהסולת הזה, שזה היה יסרון סולת, היו לוקחים שמן, בוללים את זה ביחד, בוללים את השמן ביחד עם הסולת של השעורים, ושמים את זה בתוך כלי, אחר כך היה הכהן מגיש את זה בצד הדרומי, צד הדרום, דרום מערב של המזבח, היה מגיש את זה, מקרב את זה, לא מקריב, רק מקרב את זה למזבח, זה נקרא הדגשה. אחר כך היה הכהן עושה קמיצה, לוקח קומץ ביד שלו, ואת זה מקטיר על גבי המזבח, ובאותו רגע שעשו את הפעולה הזו בבית המקדש, נעשית כל התבועה של חיטה, שעורה, כוסמין, שיפון, שיבולת, שועל, שיש לכל הבני אדם, באיזה מקום שהם נמצאים, כל היבול הזה נעשה מותר באכילה. לפני זה, לפני שעשו את הפעולה הזו, היה אסור לאכול. אסור לאכול. זה נקרא איסור חדש. מה זה איסור חדש? תבועה חדשה. אסור לך לאכול, כל עוד שלא עשו את המצווה הזו של העומר בבית המקדש. כאשר עשו את הפעולה הזו, נעשה כל התבועה מותרת באכילה. אומרת המשנה. נראה גם מה עושים היום, איזה פעולות, נכון? כשאין בית המקדש, מה אם צריך לעשות משהו לכאורה, כן? רבי ישמעאל אומר, רבי ישמעאל אומר, עומר היה בא בשבת משלוש סין. המשנה שלנו עכשיו דנה, מה קורה אם היה חל, חג הפסח ביום שישי. זאת אומרת, ליל הסדר בחמישי בערב, ליל הסדר חמישי בערב, אז מתי היו צריכים לקצור את העומר באותה שנה, אם קרה דבר כזה? לקצור, הקצירה הייתה בלילה. אז מתי היו קוצרים? לא, עוד פעם, הקצירה של העומר הייתה במוצאי יום טוב הראשון של חג הפסח. אז אם זה יוצא ביום שישי? אז אם יוצא יום טוב ביום שישי, אז מתי מוצא יום טוב? ערב שבת, ליל שבת. אז מה עושים? היום לא יוצא. היום לא יוצא, לפי הלוח לא יוצא. אז בזמנם יצא, היום יש לנו את הכלל שלא בדו פסח. פסח לא יצא לך לא בראשון בערב, לא בשלישי בערב, ולא בחמישי בערב. פסח אף פעם לא יצא בחמישי בערב. מה זה? לא הדו ראש ולא בדו פסח. אז לא יצא לך אף פעם מושג כזה שיצא ליל הסדר, ליל הסדר יצא לך ב... ביום חמישי בערב. יום שבועות, זה עולם לא היה בשבת שבועות. כן, כן, נכון. מוצאי שבת. פעם אחד, אחרי שהיה דוד המן. לא, יכול לצאת עוד 100 שנה, לא רק עוד 100 שנה, גם יכול להיות בעוד שנה. בעוד שנה זה גם יכול להיות. יש כתוב שמעולם לא יש שבועות בשבת. בדיוק. בגלל רק דוד המן. כן, היה, כן, כן, כן. אז כאשר היו מקדשים... כן, כאשר מקדשים... כאשר מקדשים על פי הירח, זה יכול לקרות. לא רק בעוד 100 שנה, גם יכול להיות בעוד יום. כן? כאשר יקדשו על פי הירח, ייתכן ויקרה דבר כזה. היום שאנחנו מקדשים לא על פי הירח, אין לנו ירח שאפשר לקדש. זאת אומרת, יש ירח, אבל אין לנו סנדרין, אין לנו את הדיינים שבדין שיכולים לקדש, אז אנחנו הולכים לפי מה שסידרנו הלל הזקן. סידרנו את הלוח עד היום הזה, בצורה מחושבת. לא יצא אף פעם, לא יצא אף פעם שחג הפסח יצא ביום חמישי בערב. ביום שישי בערב יכול להיות. ערב שבת יכול להיות. מוצאי שבת גם יכול להיות. בעזרת השם השנה. השנה הזו, בעזרת השם, כן, מוצאי שבת. פסח, פסח, ליל הסדר, יוצא מוצאי שבת. בעזרת השם השנה. צריך לסחוף את החמץ, בדיקת חמץ בודקים, לא בערב שבת. ביום חמישי. שריפת חמץ ביום שישי. ובשבת עדיין אוכלים חמץ. שבת עדיין אוכלים חמץ, בבוקר. זה בעזרת השם השנה. כן, בעזרת השם השנה. מה? נראה, אני לא מאמין, למה, אין לך למה. כן. אני מאמין שהמשיח יבוא. בעזרת השם, בעזרת השם יבוא המשיח. טוב, אז הכל פנים... מה חייב לבוא, תראה איזה מצב. כן, כן. אבל נהיה פיצוץ, אתה יודע מה זה פיצוץ? כן. אנשים זורקים את החנות מהחנות. אז כתוב ככה, כתוב רבי ישמעאל,
כן, אז למעשה אנחנו נראה בגמרא בהמשך שדעת רוב התנאים שקצירת העומר דוחה שבת. יש בזה מחלוקת בגמרא, אבל כך דעת רוב התנאים, שקצירת העומר, למרות שזה כרוך במלאכה, איסור קוצר, בכל זאת מותר בשבת לקצור את העומר. כמו קורבן. אבל פה זה לא בית המקדש. לגבי קורבן עוד איכשהו אתה יכול להבין, כי כתוב... בית המקדש קיים. כן, אבל בכל זאת לגבי קורבן כתוב לא תבערו אש בכל מושבותיכם. אז אתה מסביר שאיפה נאמר איסור להבעיר אש? במושבות שלנו. אבל בבית המקדש, זה לא נקרא מושבותיכם, זה נקרא מושבו של הקדוש ברוך הוא, אז שם מותר להבעיר אש. זה אתה יכול להבין שמותר לך להקריב קורבן. אבל פה קצירת העומר, איפה הייתה נעשית? כבודו בכל העולם. כן, בסדר. תמיד יש תירוצים. כן, יפה. אבל כתוב שהיה מותר אם יוצא חג הפסח, יוצא בחמישי בערב, וקצירת העומר תמיד הייתה נעשית במוצאי יום טוב ראשון. אז כשנעשה במוצאי יום טוב ראשון, וחמישי בערב זה החג, אז מתי יוצא מוצאי יום טוב ראשון? שבת. אם החג עצמו מתחיל ביום חמישי בערב, ומתי קוצרים את העומר, מתי קוצרים את השעורים? תמיד מוצאי יום טוב ראשון. אז יצטרכו לקצור את זה בשבת. ליל שבת, ערב שבת, יצטרכו לקצור. כן, ממש בליל שבת, השעורים, צריך לקצור אותם. אבל אנחנו נראה שיש, אמרנו שכך דעת רוב התנאים, נראה שיש דעות שחולקים על זה. בלילה, בליל שבת. בליל שבת, אתה יושב אוכל עכשיו סעודת שבת, ותדע לך שיש אנשים שקוצרים, אנשים יהודים ירי שמיים, שקוצרים תבואה, קוצרים שעורים מהשדה. לשם מצווה. והקדוש ברוך הוא מתיר להם. אז המשנה שלנו עכשיו אומרת שיש כמה הבדלים בין הקצירה שהיו קוצרים ביום שבת לבין קצירה שהיו קוצרים ביום חול. אומרת המשנה, רבי ישמעאל אומר, עומר היה בא בשבת משלוש סעין. זאת אומרת, כאשר תתזיין בניסן היה יוצא ביום שבת, אמרנו, תתזיין בניסן זה 16 בניסן, תתווה ויצא ביום שישי, תתזיין יום שבת. אז היו, אומרת המשנה, היו מוציאים את היסרון של הסולת, צריכים לקחת, הרי אמרנו, שעורים. מהשעורים הללו, לעשות סולת, לטחון אותם, ומזה לעשות את הקרבת קורבן העומר. אז מה היו עושים? אומרת, מה היו לוקחים? שלוש סעים סולת. שלוש סעים, לא יודע בדיוק כמה זה השיעור היום, אבל ניקח שלוש קילו. נגיד שלוש קילו של שעורים היו לוקחים, והיו מוציאים את היסרון, לוקח את השלוש קילו שעורים, טוחן אותם, ומוציא מהם איסרון סולת, מוציא מהם קילו וחצי, קילו 600 של סולת, של קמח שעורים. קמח שעורים אתה מוציא מזה. זאת אומרת, היו קוצרים את השלוש שעים הללו, שלוש קילו הזה של השעורים, הם ידעו לשער כמה זה השלוש שעים שצריך לקצור אותם, והיו מנפים, תוכנים אותם כמובן, תוכנים את השעורים, מנפים את זה פעם אחר פעם. עבודה בכל בשבת, כן. היו מנפים את זה עד שהיו מוציאים מזה סולת. סולת זה הכי מובחר. סולת זה... מה היה בעיה בשבת אצלהם רק? לא היה בעיה. לא, אבל החידוש, כן. קורבנות. יפה, כי כתוב, זה מה שאמרתי קודם, כי כתוב לא תבערו אש בכל מושבותיכם. רק במושבותיכם אסור. בית המקדש לא הייתה בעיה. אבל זה מה שאמרתי, אבל הקצירה של העומר, הקצירה של הסורים לא הייתה בתוך בית המקדש. לקצור, איפה היו קוצרים? ברחוב הררי היו קוצרים, ברחוב ההם. לא היו קוצרים בבית המקדש, בגלל שהיה שדות בתוך בית המקדש. אז החידוש הוא שאף על פי שהפעולה נעשית מחוץ לבית המקדש, גם כן מותר. כיוון שאתה עושה את זה לצורך בית המקדש. זה החידוש. כל המלאכות, כמו שאתה אומר, בבית המקדש היו מותרים, זה ודאי. היו מקריבים קורבנות, צורפים. למה אסור לך להעביר? בוא נגיד שגם בגלל המחלוקת, אבל... זה כאילו אתה ממשיך את הימים. כן, נכון, מפסיק את היום. נכון. אבל אומרת המשנה, ביום חול, אם תתזיין בניסן, היה חל ביום חול, זאת אומרת, היה יוצא לך חג הפסח במוצאי שבת, היה יוצא לך חג הפסח ביום שלישי, כן? וכדומה, אז אומרת המשנה, היו מביאים את היסרון, זאת אומרת, את הסולת הזה, המנופה, היו מביאים את זה מחמש. זאת אומרת, היו קוצרים חמש קילו, חמש סעים, והיו מנפים אותו ניפוי אחר ניפוי, והסולת שהייתה יוצאת, זה הסולת ש...
זה הסולת שהיו מקריבים אותה בקורבן העומר. למה? כי אי אפשר להוציא כל כך, מאוד מאוד קשה להוציא איסרון, כמו שאתה אומר, זה קילו וחצי, קילו 600, מתוך 3 קילו שעורים. שיהיה הכמח של השעורים, יהיה באופן יחסי 50% מזה, זה מאוד קשה. אז לכן ביום שבת השתדלו לצמצם כמה שפחות לעשות מלאכה. אז אמרו, תעשה 3 שעין, מתוך זה תשתדל להתאמץ להביא את הכמות של הכמח, שזה אמרנו יסרון. אז כנראה, כך משמע במשנה, שהניפוי לא היה באותו היקף כמו שהיו מנפים ביום חול. זאת אומרת, ביום חול היית מנפה את זה הרבה הרבה יותר. כי מתוך 5 קילו, להוציא קילו 600, אז אתה יכול להרשות לעצמך לנפות ניפוי אחר ניפוי, עד שיצא לך את הכמות של היסרון. אז אם אתה לוקח לך 3 שעין, שזה 3 קילו, אתה אמנם צריך לנפות את זה ניפוי אחר ניפוי, אבל לא באותו כמות ניפויים כמו שעשית בימי חול. וחכמים אומרים, אחד שבת ואחד חול משלוש הים. מחלוקת. לפי דעת חכמים, לא היה שום הבדל בין יום חול ליום שבת. תמיד כמה כמות של שעורים היו קוצרים? 3 שעין, 3 קילו. רבי חנינא סגן הכהנים אומר... ירושלים, תוך ירושלים, נראה בגמר. כן, רק מתוך ירושלים. רבי חנינא סגן הכהנים אומר, בשבת, כדי למעט כמה שיותר לצמצם את המלאכות, מותר, אבל אין... זה טקס שלם, תקשור. תקשור, הנה, יפה, זה עכשיו לומדים, כן, כן. כל הטקס הזה, עכשיו אנחנו נלמד, זה בדיוק הפרק הזה. הפרק הזה עוסק לך בכל הטקס שהיה בזמן שבית המקדש היה קיים, בלילה הזה, כן, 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 יפה. עכשיו אומרים, מסכת מנחות, דף סמך ג' עמוד ב', פרק שישי. פרק שישי זה פרק של רבי ישמעאל, ככה נקרא שם הפרק. אומרת המשנה, רבי חנינא סגן הכהנים אומר, בשבת היה נקצר ביחיד, ובמגל אחד, ובקופה אחת. זאת אומרת שביום שבת, אמרנו, רצו לצמצם כמה שיותר במלאכות, בדיוק. אם היה חל יוצא, אם מוצא היום הראשון יוצא לך בליל שבת, אז משתדלים לצמצם במלאכות כמה שאפשר. אז מה היו עושים? היו קוצרים את העומר רק על ידי אדם אחד, ועל ידי מגל אחד, ובקופה אחת. קופה זה הכוונה סל, סל שבתוכה היו מכניסים את השעורים, אחרי שקצרו אותם. למה? כדי לצמצם באיסור הוצאה מרשות לרשות. אתה מוציא מרשות היחיד לרשות הרבים, רצו לצמצם בזה. גם תפירה, גם הוצאה. כן. ביום חול. לא יכול לבוא ביום שישי בגלל... בגלל שמוכנים, בגלל ההכנות לשבת. כן. אז לא יכול לבוא. אבל נכון, אבל אנחנו אמרנו שאנחנו מחכים למשיח, מוכנים שיבוא ביום שישי, העיקר שיבוא כבר. העיקר שיבוא, אכפת לך שלום אני אבוא בשם. כתוב שלא יבוא כדי לא... למה? כדי לא להפריע לך בהכנות לשבת. נכון. אבל אם אומרים לך, תשמע, אתה עכשיו עסוק באמצע לתגן את החצילים לכבוד שבת, והמשיח דופק בדלת, מה תגיד? לא, לא, חכה רגע. יפה מאוד. אני אעצור את העיסוק שלי בתיגון החצילים ואני אקבל את פניך. אז אנחנו ככה אומרים לבורא עולם, אני מאמין בכל רגע שיבוא. מאמינים שכל רגע, ומחכים שכל רגע יבוא כבר. מאמינים, רק אני אומר... כן, נכון, כך כתוב, נכון, כן, כן, צודק. ההפך, זה תהיה שמחה ענקית בשבילך. ובחול, אומרת המשנה, בחול בשלושה. ביום חול היו קוצרים את התבואה, את השעורים, 3 אנשים. לא רק זה, היו שמים את זה גם כן ב3 קופות. 3 סלים היו מכניסים אותם. ואין עניין לצמצם בסלים. פה, בשבת, יש לך עניין לדחוס את הכל בתוך סל אחד. לצמצם, כמה שפחות סלים להוציא. אבל פה ביום חול אפשר 3 קופות ו3 מגלות. כל אחד מהקוצרים היה לוקח לעצמו מגל וקוצר. זה קוצר קילו, זה קילו וחצי, כל אחד לפי העניין. וחכמים אומרים, אחד שבת ואחד חול, לפי דעת חכמים אין הבדל. תמיד היה 3 אנשים, 3 קופות ו3 מגלות. בדיוק, כן, אצלם אין הבדל. שבת ויום חול, אותו דבר. למה היו עושים את זה ב3? מה העניין בכלל לקחת 3 אנשים? מה זה? בדיוק, גם מותר מותר, אין עניין לצמצם. למה היו עושים את זה ב3 אנשים? המטרה שהיו עושים את זה ב3 ביום חול, לפי דעת רבי חנינא סגן הכהנים, לפי דעת חכמים תמיד. למה העניין ב3? כדי שהדבר יתפרסם. היה עניין לעשות את זה בפרסום. מה אומרת? שדבר שנעשה על ידי 3 אנשים, הדבר הזה יש לו פרסום. אחד מפרסם לשני, מעביר לשני. קבעו את זה, מה אומרת? שקבעו את העניין של קצירת העומר, דווקא ביום ט"ז בניסן, אומרת הגמרא, כדי להוציא מליבם של צדוקים, להוציא מליבם של הכופרים. הכופרים היו אומרים, כופרו בתורה שבעל פה,
והם אמרו שקצירת העומר אין לה זמן קבוע. אין לה, זאת אומרת, לא, מה הכוונה אין לה זמן קבוע? אין, אתה לא צריך לעשות את זה במוצאי החג הראשון. מתי שאתה רוצה תעשה את זה, בפשטות שם כתוב שהם אמרו שצריך לעשות את זה תמיד במוצאי שבת. לא משנה אם זה חול המועד, אם זה יום מוצאי יום ראשון, לא משנה מתי זה. תמיד תעשה מוצאי שבת. למה? כי כתוב, וספרתם לכם ממחורת השבת, מיום אביאכם, את עומר התנופה. אז אם כתוב לך בפסוק שממתי אתה סופר את העומר, ממחורת השבת, שאז היו מניפים את העומר. מה זה ממחורת השבת, אתה מבין? אם אתה קורא פשט, מה זה ממחורת השבת? מוצאי שבת. נכון? ככה אתה מבין. אמרו חכמים, לא. אמרו חכמים, אתה יודע מה הכוונה ממחורת השבת? ממחורת אותו יום שאתה שובט. אנחנו שובטים בשבת, וגם ביום טוב, בחג אנחנו גם כן שובטים. ממילא אומרת הגמרא, אמרו חכמים, שמתי אתה צריך לקצור את העומר? ממחורת השבת. מה זה נקרא מחורת השבת? מוצאיך החג, בדיוק. הצדוקים אמרו מחורת השבת, שבת ממש. שבת ממש, לכן אותם לא עניין לעשות את זה. מה שמה? מחכים רק בשבת, אנחנו עורי חג, אז הם מחכים שיעבור. אצלם אין מושג כזה של מוצא יום טוב. אז לכן כדי להוציא, כן. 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 היום האחרון, היום האחרון זה חג השבועות. מתי היום הראשון אבל? מתי מתחילים? מה זה? יפה מאוד. זה הפרשנות של התורה הקדושה, של החכמים. אבל הצדוקים אמרו לא. אמרו ממחורת השבת, מוצאי שבת. זה ממחורת, סתם, תמים. כתוב מחורת השבת, מחורת השבת. כן, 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 אני... מחורת השבת, כן. ספירת העומר, אנחנו מסמכים לא להבאת העומר, כן. אלא... לקראת חג השבועות. יפה. לחג השבועות בתורה. יפה. שנוכל להתקער ונזדקק. יפה. אז אנחנו צריכים להתחיל לספור ממוצאי יום טוב הראשון. אנחנו מסמכים אותו לעומר עצמו. כן, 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 נכון. אז ככה הם טענו. הם טענו שזה לא היום הקבוע. ככה טענו הצדוקים, שמוצאי יום טוב הראשון זה לא התאריך האמיתי. לא אז קוצרים את העומר. מתי קוצרים את העומר? מוצאי שבת. אי, זה אמצע חול המועד כבר? לא משנה. אבל כתוב בתורה, מאחורת השבת. אנחנו אומרים, לא, ממחורת השבת, ממחורת אותו יום שאתה שובט. יום טוב אני גם שובט. אז לכן, אומרת הגמרא, היה עניין לעשות את הדבר בפרסום. שהנה, קוצרים את העומר, כי אנחנו הולכים לפי מה שהתורה הקדושה קובעת לנו. והיא קובעת לנו, ככה חכמים הסביר לנו את התורה הקדושה, שממחורת השבת, פירוש הדבר, ממוצאי יום טוב הראשון. אז ככה, ככה אנחנו עושים, ולכן היו דואגים לעשות את זה, בפרסום. תעשו את זה בפרסום גדול. ספירת העומר, בדיוק, מוצא היום הראשון. הנה, הצדוקים, אני הרב רב. הצדוקים זה כאלה שמאמינים רק בתורה שבכתב, וכופרים בתורה שבעל פה. הרב רב אלה. אבל הם יהודים, לא? יהודים, כן, בטח יהודים. כן, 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 יהודים, אבל לא כפרו בתורה שבעל פה, כן. לא. הוא יכול לבוא להעיד? יש חתונה, יכול. לא, לא, בסולד, בסולד. בסולד, כן, כן. אלה שיוצאים שביתות, גם אלה לא יכולים להעיד. ביום כיפור, אתה יודע כן, אומרת הגמרא, בישלמה רבנן, בישלמה רבנן כסברי, יסרון מובחר בשלושה סעין עתי. אומרת הגמרא, החכמים סוברים שיסרון סולת מובחר, אתה צריך לעשות אותו משלוש סעין, שלוש סעין של תבוע. מילא לא שנה ביום חול, לא שנה בשבת. אם אתה רוצה להגיע לרמת יסרון צלול, יסרון כמו שצריך, אתה חייב, מה לעשות? חייב לקחת שלוש סעין. אלא רבי ישמעאל, אלא רבי ישמעאל, מייקה סבר, יסרון מובחר, לא עתי, אלא מחמש, אפילו בשבת נמי. אם משלוש עתי, אפילו בחול נמי. למה רבי ישמעאל בא ומחלק? רבי ישמעאל בא ואומר שיש הבדל בין שבת לבין יום חול. אם זה בשבת, תיקח שלוש סעין, ותעשה מזה יסרון, ואם זה יום חול, תעשה חמש. אומרת הגמרא, אם אתה צריך להגיע לתוצאה של יסרון סולת, שיהיה נקי, זך כמו שצריך, אז אם זה מגיע, אומרת הגמרא, משלוש סעין, אז תעשה תמיד שלוש סעין. ואם אתה אומר שמה, שזה לא מגיע, אז תמיד תעשה חמש. מה זה החלוקה הזו? למה פעם שלוש, פעם חמש? מה? אז אם יש עניין להגיע למשובח, אז תמיד תעשה את המשובח.
אז תמיד תעשה את המשובח יותר. זה מה שחכמים אמרו. מה אמרו חכמים? המשובח יותר תמיד יצא משלוש סין. או אומרת הגמרא, אמר רבא, כסבר רבי ישמעאל, יסרון מובחר בלא טרחה אתי מחמש. אומרת הגמרא, אם אני רוצה להגיע ליסרון מובחר בלי טרחה, בלי שנצטרך לנפות אותו הרבה, תיקח חמש סין. אם אתה רוצה, אבל אומרת הגמרא, לתרוח, אתה תצטרך לעשות, אם אתה רוצה לתרוח הרבה, אתה תוכל לעשות את זה גם משלוש. לא תצטרך לעשות, לקחת חמש קילו, שעורים גם שלוש. אומרת הגמרא, ביום חול מאיתינן מחמש, דאחי שביחה מילתא. אומרת הגמרא, אתה לוקח קצת סולת מכל יסרון. זה יותר טוב. בשבת מוטב שירבה במלאכה אחת, בהרקדה ועל הרבה במלאכות הרבה. אומרת הגמרא, עדיף לעשות, אומרת הגמרא, מלאכה אחת, תנפה אותו הרבה פעמים, מאשר אומרת הגמרא, תעשה הרבה מלאכות. כדי להגיע לחמש. מה הרבה מלאכות? גם לקצור, גם לזרות, גם לברור, גם לטחון, ונפות עוד שתי סיעים נוספים. לכן אומר, בשבת תעשה רק שלוש.